אנחנו מתחילים במסילת ישרים. עצרנו בשיעור הקודם, סיימנו עניין של שנאה. אנחנו עוברים לעניין של אולם השבועות. אנחנו אוחזים במסילת ישרים לרמח"ל הקדוש, רבנו משה חיים לוצאטו, זכר צדיק וקדוש לברכה. פרק י"א, בפרטי מידת הנקיות. אנחנו עוסקים בפרטי פרטים, הדברים המפורסמים שאפשר, צריך להתנקות מכל מיני דברים היצר מראה לנו היתר, זה רק לנושא הכללי של הפרק. איסורים ממש לא מדברים כאן, איסורים למדנו בפרקים הראשונים, פרק ב', ג', ד', ה', שם הפרקים שמדברים על זהירות, שם דיברנו על העניין הזה. אנחנו היום מדברים על נקיות, כן? אנחנו באמצע הפרק. אולם השבועות, אנשים שנשבעים, פשוט שאנחנו לא מדברים על אנשים ריקים ופוחזים, שכל דבר ברחוב אתה שומע אותם אומרים, נשבע באמא שלי, נשבע באבא שלי, בסבתא שלי, בילדים שלי וכולי. כמובן צריך להיזהר מאוד מאוד בדבר הזה, כיוון שיש מלאך ממונה בשמיים בכל אדם שנשבע, וצריך להיזהר מאוד שזה שבוע. אדם שאומר בפה נשבע, נשבע. יש אנשים אפילו אומרים נשבעים בשם השם, נשבע באלוקים, נשבע בשם וכולי, דברים חמורים ביותר. לא מדברים על זה כאן בפרק, אנחנו מדברים על כאן על דברים שזה לא ממש שבועה, ואנשים נכשלים בזה וצריכים להיזהר בדבר הזה. אולם השבועות, אף על פי שמן הסתם, כל שאינו מן ההדיוטות, בן אדם הוא לא בן אדם פשוט, בן אדם לא רחובי, נשמר מהוציא שם שמיים מפיו לבטלה. נכון, יש לנו כמה הלכות ללמוד בעניין של איך ללמוד ברכות, שאדם לא יברך סתם, או ברכות מיותרות, או ברכות שאינן צריכות. יש לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. גם בהלכות בתפילה יש את הדבר הזה. אדם מתפלל, מסתפק, אמר איזה ברכה, לא אמר ברכה. נכנסים להלכות של לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. ודאי אדם ירא שמיים, ודאי לא נכנס ומכניס עצמו בכוונה תחילה לתוך הבעיות האלה. רק מה, בשוגג, עלול להיכנס לכל מיני דברים שזה קרוב לאיסור. בואו נראה. כל שכן בשבוע, אם אדם נזהר בלהוציא שם שמיים לבטלה, אז בטח הוא גם לא יישבע. אז מה הבעיה? על כל פנים ראוי למי שרוצה להיות נקי להישמר מהם. בכל זאת, מי שמאוד רוצה להיות נקי לגמרי מעניין של שבועה, מה הוא יעשה? והוא מה שאמרו, ככה כתוב בתלמוד מסכת שבועות, דף למדווה עמוד ב', אמר רבי אלעזר, לאו שבועה ואין שבועה. תכף נראה בהמשך. אם אדם אומר לאו, לא, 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 כן, תכף תראה בהמשך אם הוא אומר את זה פעמיים. אם אדם אומר לא, אז נהפך להיות שבועה, מה שהוא אמר לו הוא צריך לקיים. הוא הדיון, הוא אמר כן, הן הכוונה כן, גם צריך. וממשיך הגמרא, אמר רבא, יהודה אמר לאו, לאו, תרי זימנה. יהודה אמר הן, הן, תרי זימנה. זאת אומרת, דווקא אם הוא חוזר על המילה לא, לא, פעמיים, זאת אומרת, זה נהפך להיות כמעט כמו שבועה, זה חמור כמו שבועה, ודאי העונש ייתכן שהוא לא ממש כמו עונש על שבועה, אבל זה קרוב מאוד לשבועה. אדם שאמר פעמיים לא, לא, שידע שהוא כאן נשבע. אמר כן, כן, אתה בא, אתה בא, אתה בא אל השיעור? כן, כן, אני בא, כן, כן, זה שבועה. אתה לא תעשה את זה? לא, לא, אני לא אעשה את זה, לא, לא, שבועה. צריך מאוד מאוד להיזהר, אנשים לא שמים לב, לא יודעים את זה, אנחנו מלמדים את הדבר הזה. וכן אמרו, ואין צדק, עכשיו נכנסים יותר, יותר גזה, שאליו שלך צדק ואין שלך צדק. זאת אומרת, יותר, יותר מזה אפילו, לא רק אם לא אמרת לאו פעמיים, ואמרת הן פעמיים, אז ודאי שזה כמו שבועה ואתה חייב, אלא אפילו אם אמרת רק פעם אחת לא, או פעם אחת אמרת למישהו כן, תשתדל מאוד מאוד, זה חמור מאוד, תשתדל לעמוד בדיבור שלך, שזה דברים ש... זה לא שבועה ממש, אבל זה יש בזה משהו שמתקרב לשבועה. עד כאן העניין הזה של שבועות. נעבור לנושא יותר ארוך, נקווה שנוכל לסיים את זה בשיעור הזה היום. מדבר על העניין של שקר. שקר, וואי וואי וואי, כמה צריך להיזהר מהשקר. בואו נראה כאן כל מיני תחבולות, כל מיני סוגים של אנשים שהם מתעסקים בשקר. והנה, דבר השקר גם הוא חולי רע, חולי רע, כמו חולי רע, כן? חולי רע, זה חולי, כן? להתפשט מאוד, זאת אומרת זה חולי מאוד מאוד מסוכן, רע הכוונה מסוכן, ולהתפשט, נפוץ מאוד אצל בני אדם. בני אדם, דיברנו כבר על השלה הקדוש, שהוא אמר שהיה יהודי שמאוד היה מקפיד על האמת, בזכות החינוך של האבא שלו, שכשהילד ילד קטן, הבן אדם, האבא, על כל פעם שאמר אמת, האבא נותן לו מטבע, מטבע יקרה.
שהם לא רגילים שאר אנשים לתת לילדים שלהם, אבל כמה שרצה אבא זה להחדיר בילדים את אהבת האמת, אז לכן כל פעם שדיברו אמת, אפילו שהיה מגיע לו עונש על זה, אתה היפלת את הכוס, אתה לקחת ממתק בלי רשות, אמר כן, דיבר אמת. אז במקום להעניש אותו, אתה לא ממתק, אתה לא סוכריה, אתה לא מטבע. הילד הזה רואה שמשתלם לדבר אמת, ככה הרגיל אותו, הרגיל אותו, לא מסוגל לשקר. ככה גם מסופר, מובא באחד הספרים שהיה צדיק אחד שרצה, בא אליו איזה בן אדם, עושה כל מיני עבירות, אדם ירא שמיים, אבל נחשב לכל מיני דברים. אמר לו, כבוד הרב, פגש אותו הרב, שכנע אותו, אמר, אני מוכן כבוד הרב לשמור רק דבר אחד. דבר אחד אני מוכן, הרבה אני לא יכול. רק דבר אחד, תן לי דבר אחד הרב, אני מוכן. הרב אמר, בסדר, אין בעיה, דבר אחד. תקפיד לדבר אמת, מסכים? לא תשקר. אמר, כבוד הרב, פגיעת כף, זה כמו שבועה, איך אומרים, מילה של גבר זה מילה. נתן מילה, ועכשיו הוא רוצה ללכת לגנוב, פוגש איזה מישהו, פוגש... נו, מה נשמע, איפה אתה הולך? מה יגיד? אני הולך לגנוב? אני הולך לשדוד? הולך לעשות עבירה? לא, לא, אני הולך לבית כנסת. הולך לבית כנסת, עכשיו הוא אמר אמת, לא ילך עכשיו לגנוב, וילך לבית כנסת, וככה לאט לאט כל דבר ידע, לפני שהוא עשה כל דבר חשב, אם ישאלו אותי, אם יתפסו אותי, מה אני אגיד? מה אני אגיד? אגיד את האמת? שאני הלכתי לגנוב, ואני שדדתי, ואני גנבתי, ועשיתי מעשים רעים, מעשים שלא יעשו, ילכו ישים אותי בכלא. אבל נתתי מילה לרב, מילה של גבר זה גבר. נתתי מילה, לפעמים זה יותר חמור ממצוות מהתורה, כן, מילה של גבר. אצל החבר'ה האלה, עולם התחתון, עבריינים, זה מאוד אצלם, מילה של גבר, מילה זה מילה. זה דבר טוב, יש בזה יתרון. הנה עובדה, הוא הבטיח לדבר אמת, והוא מילה של גבר, והוא עומד בזה. כך לאט לאט הבן אדם הזה חזר בתשובה שלמה. למה? יגיד, מה ישאלו אותי, מה עשית, איפה היית? אין לך אליבי, איפה, מה תגיד? לא יכול לשקר. אז לכן התחיל לעשות דברים טובים, התחיל לעשות רק דברים טובים, והתרחק מן הרע, כיוון שהכל התחיל ממצווה אחת, שהוא היה דובר אמת. בואו נמשיך. ואולם מדרגות מדרגות יש בו. יש כל מיני סוגים של אנשים שמשקרים. בואו נראה. בואו נראה את החבר'ה ההיי, סוסייטי של השקרנים, כן? הדרגה הכי גבוהה. יש בני אדם שאומנותם ממש השקרנות. זאת אומרת, זה ממש... הפרנסה שלהם, יכול להיות פרנסה כספית, ויכול להיות פרנסה, הוא מפרנס עצמו, ככה הוא חי, בלי זה אין לו חיים, רק מהשקר הוא חי, הוא נושם, מתפרנס, ממש זה אומנות שלו, עושה את זה בקביעות, ותמיד, אין אצלו דיבור בלי שקר. שאומנותם ממש היא השקרנות, הם ההולכים ובודים מליבם כזבים גבורים, ממציאים שקרים. למען הרבות שיחה בין הבריות. לפעמים זה רק פנטזיות. הוא רוצה שיהיה מעניין אצל החבר'ה, יושבים אנשים, לדבר דברים דוגרי, זה לא משעמם לדבר אמת. להגיד, תמציא כל מיני שקרים, וזה יהיה אקשן, יהיה מעניין, וזה. גם כמובן, בתוך השקרים האלה יכול להיות גם כן נפגעים אנשים, זה יחסים לשון הרע, פוגעים באנשים, זה עוד יותר דברים חמורים. או לחשב מן החכמים, יודע דברים הרבה. הוא מספר כל מיני דברים, הוא אומר, תראה כמה הוא יודע, תראה כמה הוא אדם הזה, הוא יודע, כל מיני, הוא נמצא בכל מקום, הוא אין, הוא אין, הוא לא אוט, הוא אין, כן? כדי לקבל כבוד, הוא משקר, מספר לאנשים, כולם באים, מתקפצים אצלו, יש לו סיפורי פנטזיות, סיפורי עלי בבא וארבעים השודדים, סיפורי אלף לילה ולילה, וכולם מתקפצים, כולם נקבצו, באו לך, כולם באו אליו לשמוע אותו, למה יש לו המון דברים מעניינים, אבל שקר, אנשים יודעים שזה שקר, אבל זה מעניין, זה כיף לשמוע שקר, זה כיף, העיקר להעביר את הזמן, לשרוף את הזמן. ועליהם נאמר, מה אומר שלמה המלך במשלי י"ב? תועבת אדוני שפתי שקר, תועבה, השם מתעב את זה, כמו שמתעב עבודה זרה, ככה כרוך הוא מתעב את הדבר הזה. שפתיים המדברות כל כך הרבה שקר, עד שהופכות השפתיים להפכות להיות שפתיים של שקר. יש בן אדם שמדבר לפעמים אמת, לפעמים שקר, אבל יש הבן אדם הזה, כל השפתיים שלו נהפכו להיות חתיכה של איסור. זה נקרא חתיכה די איסורה, נהפכו להיות שפתיים של שקר. אז תועבת השם, שפתי שקר. האדם שכל כך רגיל בשקר, הכרוך שפתיים שלו תועבה כמו עבודה זרה, כמו שהכרוך הוא מתעב עבודה זרה, כך מתעב את השפתיים שלו. לכן כתוב תועבת השם, שפתי שקר. עכשיו נעבור לישעיה בפרק נ"ט,
שפתותיכם דיברו שקר, לשונכם עוולה תהגי. השפתיים והלשון שלכם מדברים שקר, כן? זה כבר נהפך להיות, כבר התרגלו כל כך, שמעצמם כבר מדברו. שפתותיכם דיברו שקר, לשונכם. זאת אומרת, אתה, גם אם אתה לא בן אדם שמתרגל לזה, אז בלי לחשוב פעמיים את מכוח ההרגל, השפתיים והלשון כבר מדברים דברי שקר. וכבר גזרו חכמנו. התלמוד מסכת שבת, דף למד ב'. ארבעה כיתות, ארבעה סוגים של אנשים, ארבעה קבוצות, אינן מקבלות פני השכינה. ואחד מהם קט השקרנים. בואו נראה סימנם, אנחנו יודעים סימנם חשמל, אלה ארבעת האנשים המחשמלים והמחושמלים, הם מחשמלים אחרים, מזיקים להם, הם בעצמם מחושמלים, שרופים לגמרי. סימנם חשמל, אותיות ח' שין מ' למד, ח' זה חנפנים, שין זה שקרנים, מ' מספרי לשון הרע, למד לצנות, לצנות אנשים שהם לא רצינים, כבר דיברנו עליהם בשער הזהירות, אחד מהדברים שגורם לזהירות, שאדם יאבד את הזהירות שלו, זה אמרנו זה שלושה דברים, דיברנו על זה פרק ה', שאחד מהם זה טיפול וטרדה עולמית, השני זה צחוק ולצון, והשלישי זה חברה רעה. אז הצחוק ולצון, דיברנו על זה בפרק ה'. אנחנו כרגע פה, אנחנו רואים את זה עוד פעם, קטע השקרנים, הקבוך הוא אומר, אני אמת, אני אמת, אני המציאות האמיתית, ואני אמת, ושקר זה ההפך מהמציאות האמיתית. אדם שתופס דבר שהוא לא אמיתי, הוא תופס בשקר, זה ההפך מבורא עולם. אז עם אלה אומר הקדוש ברוך הוא, אני ושקרן לא מסתדרים. הוא לא שייך שיבוא, יגיע אצלי, גם אחרי שיתוקן, יעבור את כל מה שצריך לעבור בעולם הבא, בגיהנום, בכל מיני מקומות, כל העונשים שיש, עדיין הוא יכול להיות שיהיה בזה מקום, אבל לא יראה פני שכינה. ודאי, אדם כל דבר יכול לחזור בתשובה, יכול לתקן הכל. אנחנו מדברים, כל העונשים זה כמובן אם לא חזר בתשובה. אז אחד מהם זה קטע שקרנים. זאת אומרת, אפילו מדובר פה בן אדם שהוא לא משקר בשביל להרוויח כסף או לרמות אנשים, אלא רק פשוט מאוד, הוא זה בשביל הסחבק, בשביל החבר'ה, שיהיה להם בניחות, שיהיה להם מעניין, מספר משהו, סיפורי אלף לילה ולילה, גם זה נקרא קטע שקרנים, שהוא רגיל בזה והוא קבוע בזה, אז הוא נקרא קטע שקרנים שאינו מקבל פני שכינה. בואו נראה מה שאומר לנו כאן, הגאון מווילנה, נקרא מתוך הספר, גאון מווילנה עליו השלום, מה דיבר על העניין הזה? וזה לשון הגאון מווילנה. כך כותב את זה הגאון מווילנה, בביאורו למגילת אסתר. כי ארבע רגלי כיסא מרכבה טומאה, כמו שיש כביכול, כביכול, כאילו יש לקבוכו, כאילו יש לקבוכו איזה כיסא, כיסא הכוונה, איזה דבר, איזה עולמות רוחניים שקוראים להם כיסא הכבוד, אז ככה גם לסתרה אחרה, גם לטומאה, יש כיסא עם ארבע רגליים, כמו שכיסא בעולמנו יש לו ארבע רגליים, הכוונה, ארבע תומכים, ארבע דברים בסיסיים שמחזיקים את האמת, כך יש ארבע דברים בסיסיים שמחזיקים את עולם השקר, זה עולם הטומאה ועולם הסתרה אחרה, ועולם שלה רע בעולם. אז מי ארבע רגליים? אז ארבע רגליים שלהם זה החנפנים, שקרנים, ספר לא שומר על, והליצנים. ומה הכיסא? הרגליים של הכיסא. אומר הגאון מווילנה, מה זה הכיסא עצמו? כיסא עצמו זה אדם שהוא יש לו גאווה, בעל גאווה, יושב עליו והוא התאווה כידוע. כיסא עצמו זה הגאווה, ויצר רע שיושב עליו זה התאווה. אז מה זה טוב? על זה מדבר הגאון מווילנה. בואו נמשיך הלאה בעניין שלנו. ויש אחרים קרובים להם במדרגה, אף על פי שאינם כמוהם ממש. יש אנשים שקרובים לשקרנים הראשונים, ממש קרובים אליהם, לא כל הזמן, אבל הם דומים להם, מתקרבים אליהם, והם המחזבים בסיפוריהם ודבריהם. היינו, שאין אומנותם בכך ללכת ולבדות סיפורים ומעשים אשר לא נבראו ולא היו, הם לא כמו הראשונים שממציאים, הם מדברים דברים אמיתיים, אבל בבואם לספר דבר, מה כבר מספרים דבר, סיפור אמיתי שבאמת קרה, או מעשה שהיה, אז יערבו בהם מן השקרים כמו שיעלה על רוחם. זאת אומרת, הם עושים קצת סלט, סלט מטבוחה, סלט נדיעה, הם כשמספרים אמת, חייב בתוך זה להכניס קצת כדי שיהיה קצת פיקנטי הסיפור, אם זה רק אמת זה משעמם, זה רק לדוסים, ככה, רק לצדיקים. אבל אמר לו, החבר'ה שלי, לא יהיה עסיסי הסיפור, אז הוא מערבב קצת בפנים, מוסיף קצת פלפל, קצת תבלינים, מוסיף קצת שקרים כדי שיהיה קצת פיקנטי.
והתרגלו בזה, עד ששב להם, זה מתהפך להם כמו טבע. ברגע שאתה מתרגל לזה, נכון, מדי פעם עושה קצת, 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 מספר אמת וקצת שקר, עלול להגיע למצב שהוא יתרגל, הוא יהפך להיות יותר חמור מהמדרגה הראשונה יותר, שהוא בכלל לא יראה פני השכינה. והם הם הבדיים. אנשים הבדיים ממציאים דברים, אשר אי אפשר להאמין לדבריהם. אי אפשר להאמין, נכון, מספר אמת, אבל תמיד יש גם שקר. פעם, פעמיים, שלוש, שמענו אותו, גילינו שהוא שקרן, לא מוכנים לשמוע פעם הבאה, אנחנו לא סומכים עליו. עם הזאב והרועה, הרועה הזה כל פעם רצה להגיד לאנשים, באים זאבים, באים זאבים, זאבים, כולם באו, רצו עם מקלות, כל הכפר הגיעו, אין, לא זאבים ולא יער, לא דובים ולא יער, לא זאבים ולא יער. פעמיים, שלוש, ארבע, כל פעם עושה את זה. פעם אחת, באמת באו זאבים. הוא התחיל להגיד, זאבים, הוא צועק מכל הלב, אף אחד לא שומע, אף אחד לא מקשיב לו. הבדאי, האדם השקרן, גם כשאומר אמת, לא מאמינים לו. אתה רוצה שיאמינו לך, תתחיל לדבר אמת. שאתה שקרן מדי פעם, גם שתגיד אמת, למה אתה לא מאמין? אני מדבר אמת, נכון. מי גרם לאנשים לא לשמוע לך ולא להאמין לך? אתה גרמת בעצמך. אתה גרמת. זה מה שכתוב בגמרא סנהדרין דף פ"ט. כך הוא עונשו של בדאי, שאפילו אומר אמת, אין שומעים לו. שכבר הטביעו בהם הרעה הזאת, שלא יוכלו לצאת דבריהם נקיים מן הקסם מתוך פיהם. זאת אומרת, אין מצב אצלו שיוצא ממנו מהפה שלו משהו שלא מעורבה בו מעט או הרבה מהשקר. הוא מה שהנביא מצטער ואומר. הנביא ירמיה, פרק ט' מצטער, אומר, לימדו לשונם דבר שקר, האבל נלאו. זאת אומרת, הרגילו את עצמם, זה אתה, אבל אני כבר רגיל, לא קשה לי כבוד הרב, התרגלתי, מי השם? התחלת בקטנים, אנשים חושבים, קצת לשקר, קצת לעשות עבירה, לא קרה כלום, אבל זה לא ככה, יצרה לא מסתפק בזה. הוא מתחיל לומר לך רק פעם אחת, רק קצת, אבל הוא לאט לאט מרגיל אותך, מרגיל אותך, עוד ועוד, ואתה מתרגל, קשה לו לעצור, עבודה קשה אחר כך. כמה שיותר מוקדם, יותר טוב. שעה אחת מוקדם, עוד יותר טוב. אז מה אומר? לימדו לשונם, התרגלו, ועבי נלבו, כבר התעייפו מרוב העיוותים, מרוב השקרים, כבר התעייפו מאנשים כבר. ויש עוד אחרים. עכשיו אנחנו מגיעים לסוג השלישי. יש כמה סוגים יש לנו, בוא נראה. כמובן, יש אלפים של סוגים. אלה הסוגים הראשיים. יש עוד אחרים שחוליים קל מחולי הראשונים. אלה המחלה שלהם. לא צריך להכניס אותם לטיפול נמרץ של השקרנים. והם אותם שאינם קבועים, לא כל כך רגילים, כל כך בשקר, אלא שלא יחושו להתרחק ממנו, לא כל כך מתרגשים, אם יצא להם, נפלט להם, לא אכפת להם, לא מפחדים מהשקר. ואם יזדמן להם, יאמרו, אם בא להם להגיד משהו, פתאום עולה להם בלב ככה, טיפה להגיד משהו, להוסיף משהו, אז הם אומרים. ופעמים רבות יאמרו דרך שחוק, כיוצא בזה ולא כמה נראה. רק צחקנו, לא התכווננו, לא ודאי לא הרוויח כסף, ודאי לא להפיל את השני בפה. זה רק ככה, אתה יודע, שמעניין קצת, אז 80-90% מהדיבורים שלהם אמת, שמספרים משהו, אבל 5%, 10%, 15% מתערבב קצת שקר, זה הסוג השלישי. ואומנם החכם, אז אולי זה בסדר קצת, מה אתם אומרים? אומנם החכם הודיענו שכל זהו הפך רצון הבורא, ברוך הוא ומידת חסידיו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא חותמו אמת. מה החותמת של הקדוש ברוך הוא? אמת. אז ודאי שהקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. אפילו גם הצדיקים שהם קרובים לבורא עולם, גם הם לא אוהבים את זה. אתה רוצה להתקרב לצדיקים? תהיה דובר אמת. אתה רוצה להתקרב לבורא עולם? תהיה דובר אמת. כי הקדוש ברוך הוא חותם שלו אמת. ומה שכתוב במשלי פרק י' ג' דבר שקר ישנא צדיק. הצדיק שונא את השקר. גם מי שמדבר שקר, הצדיק מתרחק ממנו, תיזהר. ומה שבא עליו האזהרה. זה כתוב בספר שמות, פרק כ"ג. מדבר שקר תרחק. פלפלאים, איזה דבר זה? משהו מעניין. תגיד, שקר אסור, שקר זה גרוע, שקר זה עונש. לא, לא כתוב ככה. תכתוב, משקר תתרחק. זה אסור או לא אסור? תתרחק. ותראה, הנה, תראו את ההמשך. שלא אמר, משקר תשמר. לא אמר. שקר תיזהר. אלא מה אמר? אלא מדבר שקר תרחק. להעיר אותנו, תתעוררו, תשימו לב על ההרחק הגדול, איזה מרחק צריך לתפוס מהשקר והבריחה הרבה שצריך לברוח ממנו. ראיתי אתמול בלילה
בספר מלבבים משכן יבנה, יש על מסילת ישרים, שלושה, ארבעה חלקים, צריך לדבר שכל אדם, בכל מדרגה שהוא נמצא, כן? המדרגה הזאת עכשיו, שאתה נמצא בה, אתה צדיק עכשיו, אבל אתה הרי יכול להתקדם עוד. אז המדרגה של עכשיו, ביחס למדרגה שאתה אמור להגיע אליה, אתה תתקדם עוד. המדרגה הקודמת שלך זה שקר. תתרחק מכל מדרגה שאתה נמצא בה, תמיד תתקדם. למה? כי אתה כרגע נמצא בשקר. אם תתקדם עוד, אתה תראה שלפני זה היית בשקר. תתקדם עוד יותר, תמיד אתה תראה אחורה, תראה שהמדרגה הקודמת, הדרגה הקודמת שהייתה לך, היית בשקר. ביחס למדרגה הבאה בתור שהיא למעלה ממך. לכן תתרחק מהשקר. דבר נפלא. אז תמיד כמה שנתרחק יותר, עוד יותר טוב. כמה שנתרחק עוד, נראה שאנחנו עוד, יש עוד מקום להתרחק מהשקר. להעיר יותר, הוא כבר נאמר בצפניה פרק ג' שארית ישראל, שארית זה הכוון האדם, אפילו אדם שהוא מוחל, מעביר על מידותיו, לא נפגע, סולח לאחרים, שארית ישראל שם עצמו כשריים, לא יעשו עוולה, חס ושלום, לא יפגעו באב בן אדם, ולא ידברו כזב, לא ידברו שקרים, ולא ימצא בפיהם לשון תרמית, לשון מרמה. כמה זה חשוב. וחז"ל אמרו, שבת דף, מסכת שבת דף נ"ה, מה אומרים חז"ל? חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. זאת אומרת, מה זה חותם? זה כמו חותמת. פעם אנשים האלה, הגברים היו חותמים, לפני שנים, היה להם טבעות. עד היום יש עדות, יש הודים, יש גרוזינים, יש עיראקים, ערבים, כל מיני קהילות, שאנשים עדיין, בכל מיני מקומות, אתה תראה טבעת, גבר הולך עם טבעת. באירופה אולי פחות מצוי, טבעות עם כל מיני זה, ואז זה היה צורה, אם זה היה חותם. שם את זה בדיו וחותם. אז מה החותמת של הקדוש ברוך הוא? אתה רוצה להכיר, על פי החותמת אפשר לזהות את הבן אדם. מי זה הבן אדם? מי חתום? זה מזויף, לא מזויף? אתה רוצה לדעת מה החותמת של הקדוש ברוך הוא? אמת. זה החותם של הקדוש ברוך הוא. אז צריכים ללמוד מזה. בואו נראה את העניין, מה שיש לנו פה להגיד. יש לנו כאן הסבר למטה בספר, הרב אליהו רוט זכר צדיק לברכה. בואו נראה מה אמצעית לאותיות, האמת זה האות הראשונה זה א', זה ההתחלה של א' ב'. האות האחרונה, ת'. והאות האמצעית מ', זה בדיוק א', א' ועד ת', ובאמצע מ' זה אותיות אמת. כן? זה מה שכתוב, אני ראשון ואני אחרון. הקבוך אומר, אני עוד ראשונה א', אני עוד אחרונה ת', באמצע מ', זה אמת. עוד יש לומר, זה גילוי לאדם ללמדו, שהדרך להגיע לבורא יתברך שמו, אתה רוצה להתקרב לבורא עולם? לא מספיק לקיים מצוות? אתה צריך להקפיד על מידת האמת? כן, כתוב, ארבעה נכנסו לפרדס, ארבעה חכמים. היה שם רבי עקיבא, וכולם, מה קרה שם? אז אחד מהסיבות שהתקלקלו זה עניין של, כתוב שם דובר שקרים, לא ייכנס ללא איזה, לא ייכון לנגד עיניי. זאת אומרת, הקבוך אומר, רק הרבי עקיבא הצליח להתקרב, כי הוא היה במדרגה של אמת. דובר שקרים, השאר נפלו. נכון שהם היו גם צדיקים, אבל כיוון שביחס למדרגה שצריכים להגיע אליה, זו מדרגה מאוד גבוהה, ביחס לזה אתה כרגע בעולם השקר. כל אחד שידע, הוא תמיד נמצא מצד אחד באמת, אבל ביחס למדרגה היותר גבוהה, זה שקר. אתה חי בשקר, יחסית למישהו אחר, שנמצא מעל ממך. כמובן, אנחנו לא משווים את עצמנו למישהו מעלינו, אבל אם אני אעבוד עוד צעד, ואני אתקדם עוד צעד ברוחניות, אני אתעלה. ואז אני אגיד, הנה, זו הדרגה, ככה הייתי צריך להיות תמיד. מה שהייתי לפני זה, חייתי בעולם השקר. תמיד, את המדרגה של עכשיו, והיא בשקר, ביחסית למדרגה הבאה. נכון, שכרגע זה האמת שלי, ביחס למדרגה הקודמת, שהייתי בה. המדרגה הקודמת היא שקר, המדרגה כזאת היא כרגע עכשיו, ביחס למה שלפני זה, אני כרגע באמת. לפני זה הייתי בשקר, אבל ביחס למדרגה שמעליי, אני כרגע בשקר, ואני שואף להגיע יותר קדימה לאמת. והוא ודאי, שאם האמת הוא מה שבחר בו הקדוש ברוך הוא, לקחתו, לחותם לו, כך הוא בחר באמת, זה החותמת שלו. כמה יהיה אפחו מתואב לפניו, כמה הוא מתאב ושונא ומגעיל אותו, מי שעושה הפוך, שזה שקר. והזהיר הקדוש ברוך הוא על האמת, אז הר הרבה ואמר, איך אומר הנביא זכריה פרק ח', דברו אמת איש את רעהו, דברו זה אזהרה, ואמר, עוד כתוב בישעיה פרק ט"ז,
והוכן בחסד כיסא. זאת אומרת, הכיסא של בורא עולם יהיה מוכן על ידי החסד שאנחנו נעשה. הקדוש ברוך הוא גם עושה איתנו חסד, עולם חסד ימנה, גם אנחנו צריכים לעשות חסדים זה עם זה. וישב עליו באמת, המשיח בן דוד יהיה מוכן לשבת על הכיסא בזכות מידת האמת. מחכים למשיח, צריכים לעבוד על מידת האמת, זה מקרב את המשיח, בזכות זה יזכה המשיח לשבת על הכיסא ולגאול אותנו. ועוד כתוב, ויאמר, אדון ביבי, אנחנו בישעיה, פרק סמך ג' ויאמר, מה אומר הקדוש ברוך הוא? אך עמי, מתי עמי? המה, בנים לא ישקרו. אם לא משקרים, אז אני אתם כמו עמי, אתם הבנים שלי. אם לא משקרים, חס וחלילה הם שקרים, אז זה בעיה. הלמדת שזה תלוי בזה. אם אתה רוצה להיקרא עם השם, אנחנו רוצים להיקרא עם השם, בנים של בורא עולם, צריכים להקפיד על האמת. הוא אומר, מתי אתם בנים? מתי אתם עם שני שאני שומר עליכם, אני משגיח עליכם, אני עוזר לכם? מתי שאתם לא משקרים? אז בוודאי צריך להיזהר מאוד מאוד על מידת האמת. ועוד אמר בזכריה פרק ח', ונקראה ירושלים עיר האמת. זאת אומרת, אז, מתי תקרא ירושלים עיר האמת? לעתיד לבוא, שידברו באמת, אז תקרא ירושלים עיר האמת. להגדיל חשיבותם. מתי זה חשוב? לא דווקא זה ירושלים, יפה מאוד ירושלים, אבל אם זה אמת, אז היא חשובה. אם אין אמת, היא לא חשובה. וכבר אמרו, התלמוד מסכת מכות דף כ"ד או דף כך, ודובר אמת בלבבו. בוא נראה על אדם שמדבר אמת, לא בפה, זה פשוט. פשוט, צדיקים מדברים בפה, מה שאומרים, מקיימים. אבל אפילו בלב, אפילו אם חשבו משהו בלב, אחר כך יפעלו בעולם, בין בני אדם, לפי מה שחשבו בלב. אפילו שהשני לא יודע מה בלב שלי, אבל אני, מה שחשבתי בלב, זה מה שאני אגיד לו את האמת. בוא נראה. כגון רב ספרה וכו', להודיעך זה כאן חובת האמת מגעת. זאת אומרת, רב ספרה היה לו איזה חפץ, רצה למכור אותו. רצה למכור משהו. ובא בן אדם, רצה לקנות. נגיד לדוגמה, רב ספרה רוצה למכור ספר, נגיד, רוצה למכור אותו ב-50 שקל. זה המחיר של הספר, זה בזה הוא מוכן למכור את הספר ב-50 שקל. כן, לכן מחיר נעליים, לא משנה. מוכר ספר, נגיד, ב-50 שקל. עכשיו, הבן אדם הזה בא אליו, הרב מוכר את הספר הזה, כמה הוא חשב למכור בלב? 50. אבל מה קרה? באותו רגע רב ספרה היה קורא קריאת שמע. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מודיך. הבן אדם אומר, חשב, זה שבא לקנות, חשב הרב, לא רוצה, לא רוצה למכור. כבוד הרב, אני אתן לך 60. הרב ממשיך, והיה אם שמוע, תשמעו, אין מצוות היה שנוכי. כבוד הרב, אני אתן לך 70. וככה הרב קורא קריאת שמע, בינתיים ההוא מעלה 80, 90, 100, כבוד הרב, 100 שקל. 100 שקל הרב גמר קריאת שמע. קח 100 שקל. אומר, לא, אתה מסכים לשלם 100, אבל אני מההתחלה חשבתי בלב למכור את זה ב-50. אני אמכור לך ב-50, מה שחשבתי בלב. זה רב ספרה, דובר אמת, לא דווקא בפה ודאי, פשיטה, פשוט, אלא אפילו בלבבו, דובר אמת בלבבו. וכבר אסרו לתלמיד חכם לשנות בדיבורו, חוץ משלושה דברים. מותר לתלמיד חכם, אסור לתלמיד חכם לשקר, אבל טיפה לשנות, למדת הגמרא, למדת המסכת, מה יגיד להם, אני יודע, כן, זה גאווה, יכול לבוא לגאווה. יכול להגיד, כן, לא, לא, כן, לא, לא ככה, למדתי לא כל כך וזה. לא ישקר, מה פתאום, אני אף פעם לא למדתי את זה. לא, השתדל לשנות ככה בדיבור, שמי שישמע אותו לא יבין בדיוק אם למד או לא למד, אולי לא למד. או חס ושלום שואלים בן אדם, מה היית עם אשתך בלילה? מה צריך לספר את זה לאחרים? או מישהו סתם ככה, יצא ככה, אני יודע מה, אמא שלו שאלה משהו, לא יודע. יגיד, לא, לא, מה פתאום, כולי. מותר לשקר ככה, דברים כאלה של צניעות. או שואלים אותך, מי ירח אותך? מי ירח אותך? הפלוני, אברהם, יצחק, וואי. אתה תגיד, כן, אברהם לקח אותי, מה זה נתן לנו מכין אוכל, ומגיש מרק, ומגיש קומפוט, ושינה, והכל חינם הוא עושה. כל העולם ילכו אליו, מסכן, הוא יהיה אני. לך, אותך הוא מעריך, אותך הוא יודע שאתה לא רמאי, אתה לא נוכל, יכניס אותך, אתה תלמיד חכם, רצה זה. הוא לא רוצה את כל העולם. אז למה אתה סיפרת לכולם? אל תספר. ישאלו אותך אצל מי היית? אצל מי אכלת? איך הסתדרת? אל תגיד אצל מי. זה מותר, רק בדברים האלה מותר לשנות כדי לא לגרום או מחמת, שלא להגיע לגאווה, או מחמת צניעות, מה שדיברנו, או כדי לא להרוס לאחרים את הפרנסה. כן.
ואחד מן העמודים שהעולם עומד עליהם הוא האמת, עליו הוא האמת. העולם עומד על שלושה עמודים, על האמת, אחד מהעמודים. ברגע שעמוד אחד זז, השקר גורם שעמוד האמת ייפול. אי אפשר, אין, על, שלושה, על ארבע רגליים יכול לעמוד. גם על שלושה רגליים יכול לעמוד, כיסא או שולחן, אבל שתי רגליים לא יכול. אז אם בן אדם משקר, הוא הוריד עמוד אחד של העולם, נשארו רק שני עמודים, הכל ייפול. על האמת, על הצדקה ועל השלום, שנאמר אמת ושלום צפתו בשעריכם, עם האמת הלך גמרנו. אם כן, מי שדובר שקר, כאילו נוטל יסודו של עולם, כאילו הוריד את עמוד אחד. וההפך מזה, מי שזהיר באמת, כאילו מקיים יסודו של עולם, מי שמדבר אמת, הוא זה שמחזיק את העולם. העולם עומד באוויר, תולה ארץ על בלימה. מי מחזיק את העולם? האדם שדובר אמת. וכבר סיפרו חכמנו ז"ל, זה סיפור שמובא במסכת סנהדרין, דף ת"ז, באותו מקום. אומרים שזה קושטה, או לוז, קושטה בטורקיה אולי. פעם היה מקום ששם אף אחד לא היה מת, כולם היו מאריכים ימים, ומי שהיה רוצה למות, היה חי שבעתיים, מרגיש כבר נמאס לו מהעולם, יוצא מהשער של העיר ונפטר. אבל כולם, בזכות מה הם חיו ככה? בזכות האמת. הקפידו על האמת. שלא היה מלאך המוות שולט שם. ולפי שאשתו של רבי פלוני שינתה בדבריה, היא רצה, היה מותר לפי ההלכה לשנות, היא שינתה ולא אמרה בדיוק, התחילו למות אנשים, רגישו מיד, סילקו אותם משם. אף על פי שהיה לכוונה טובה, מחמת הצניעות, היא רצה בגלל צניעות, היא רצה, לא רצה להגיד את האמת, אם תגיד את האמת זה לא צנוע, אבל המקום הזה הקפידו על אמת, אז במקום הזה תלכי לגור מקום אחר גברת. פה התחילו למות אנשים, סילקו אותם משם. גירתה בהם מלאך המוות, מלאך המוות נכנס לשם, אז סילקו אותה כדי שמלאך המוות גם יסתלק יחד איתה. עד שגירשו משם בעבור זה, וחזרו לשלוותה, חזרו לחיות עד לא 120, 200, 300. ואין צריך להעריך בדבר הזה שהשכל מחייבו והדעת מכריחו. זאת אומרת, השכל המעשי, שכל מעשי שמחשב את התועלת של הבריות, אז הוא אומר, מה התועלת בין בני אדם? הגיוני, שזה לא רציונלי, זה לא טוב לשקר, זה הורס את היחסים בין בני אדם. והדעת, והדעת המוסרית של האדם, גם זה אומר ששקר זה לא טוב, אז גם השכל וגם הדעת מחייבים שהשקר רק הורס את העולם, וודאי וודאי האמת בונה את העולם, בונה את היישוב, בונה את היחסים בין בני אדם, בונה את האנושות, ומקרב את הגאולה, ובמהרה שנזכה לגאולה הקרובה, במהרה בימינו, אמן.